העבודה שלנו זה לזכות להגיע לפנימיות הימים האלה. לעורר את החסדים שיש בתוך הפנימיות של הימים האלה, וצריך לדעת שזה אפשרי. כל אחד יכול להשיג את הקדושה החבויה בתוך הימים האלה. רק צריך לדעת את הנקודה הפנימית, איך אנחנו זוכים לעורר את הרחמים ואת החסדים של הימים האלה. רבנו אומר, איפה הגן עדן ואיפה הגיהנום נמצאים? איפה הם נמצאים? רבנו אומר, הגן עדן והגיהנום נמצאים בלב של האדם היהודי. כשלאדם היהודי יש קרבת השם, זה הגן עדן. כשלאדם היהודי יש מסכים, הוא לא מרגיש את קרבת השם, זה הגיהנום. אבל העיקר זה השראת השכינה בתוכנו, בתוך הלב של האדם היהודי. להרגיש אהבת השם, להרגיש יראת השם. לכן כל הנקודה של הימים האלה, זה הנקודה של לדעת באמת מה החסרון האמיתי. לבוא להתבוננות העמוקה ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אתה חסר לנו, אתה חסר לכל יהודי. יהודי לא שייך בעבירות. ליהודי אין שייכות לא עם תאוות ולא עם מידות רעות ולא עם שום דבר. אנחנו רואים בדיוק הפוך, רואים שהכל נראה מושחת, שיגעון. הכל זה להבין למה, להבין מה השורש הפנימי של הדבר הזה. זה החסרון של הרגשת קרבת השם בלב. אין הרגשה של קרבת השם בלב, אז אנחנו רואים משוגעים, נהיים משוגעים. זה כבר לא תעבוד, זה שיגונות כבר. הימים האלה זה הנקודה הזאת. אז דבר ראשון, איך זוכים לבוא לנקודה הפנימית? לבוא לנקודה הפנימית זוכים, דבר ראשון, זה העצה הראשונה זה לדעת, זה העניין של ההתבודדות. זה שאדם הולך ומדבר עם הקדוש ברוך הוא לבד. זה אם יכול האדם יכול ללכת לשדה לבד, לים, איפה ש... אם לא, אז בבית, בבית כנסת, לא משנה, בדרך. אבל שאדם יהיה קצת לבד, בימים האלה זה מאוד טוב, קצת להיות לבד, ולספר לקדוש ברוך הוא, להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה חסר לי. לא חסר לי עכשיו, לא מיליון דולר, ולא תעבוד, ולא הצלחה. באמת, אך ורק אתה חסר לי. זה הנקודה הראשונה בעבודה הפנימית. כשאדם מרגיש בלב קשר וקרבה לקדוש ברוך הוא, הוא יראה לא רק שיש לו את הכל, יש עוד הרבה הרבה יותר ממה שהוא צריך. אבל אם ברגע של האדם אין את ההרגשה של הקרבה לקדוש ברוך הוא, הוא לא מרגיש בלב קרבה לקדוש ברוך הוא, תיתן לו את כל העולם הזה, תמיד יהיה חסר לו. מדוע? כי באמת החסרון האמיתי זה לא הדברים הגשמיים. לא חסר לי עכשיו, לא מיליון דולר, ולא תעבוד, ולא הצלחה. באמת, אך ורק אתה חסר לי. בעזרת השם, בערב יום הכיפור, אנחנו נוהגים לעשות פדיון נפש לקראת יום הכיפורים, יום מחילת האבונות. כמובן שהתפילות, התשובה שלנו, כל הימים האלה, ובפרט בעשרת ימי תשובה, מועיל מאוד. פדיון נפש עוזר לכל התפילות ולכל התשובה שלנו להתקבל, ובעזרת השם תהיה שהקדוש ברוך הוא ימחול לכל עם ישראל על כל האבונות, ונזכה לקבל פני משיח צדקנו השנה הזאת ברחמים ובחסדים. כל מי שמעוניין להתקשר לעמותה שלנו, ובעזרת השם נזכיר אותו בתפילה, בפדיון נפש, ויהיה רצון שיהיה רחמים וחסדים על כל נשמות ישראל בכל המקום שהם נמצאים. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.